לכן תגידי, איך זה לגדול עם פצצת אנרגיה בבית שהיא בעצם אימא שלך? וואי, וואי, אני אפילו לא יודעת מה להגיד על זה. זה כל האנרגיות שלי, זה הכל, אני שואבת ממנה. זה כאילו כמו עוד אחות קטנה, לא? כן, לפעמים אני אחות הגדולה. גם אנחנו נראות כמו אחיות בכלל, אז אתה לא מאמין. נכון. עכשיו הבנתי שהיא ספורט, לא עושה כל כך הרבה. לא מדבר אליה כל כך. והיא נראית מושלם. אני לא יודעת להסביר את זה. אני, הלוואי שאני, שתגלה לי את הסוד, שאני אצליח לעשות עם זה משהו, אני לא יודעת. אולי נוציא את זה עכשיו במטבח, מה את אומרת? אני אומרת שנלך על זה. יאללה, נלך לבשל? כן. בואי. שלום לכם, אנחנו במטבח עם אימא, נמצאת איתי היום חן. חן למדה מאימא המון דברים, אבל בעיקר היא למדה לא לקחת ללב. תעשו הרבה כבוד לאישה האלמותית פנינה רוזנבלום! איזה כבוד שבאת לתוכנית שלי, באמת. תודה, גם כבוד הוא לי. צ'וצ'י, לראות את הקטנה שלי. מאחורי הקלעים, פנינה היא אימא פולניה. ב-100%, משהו שלא ראית דבר כזה בחיים. אם היא בודקת את השיער שהוא בסדר, את זה שבסדר, שהיא אכלה, שהיא שנדעה שהכל שלמות. תגידי, רק את עם גרמניה. תגידי עכשיו, חן, זה היה ככה כל הזמן, מי שהיית קטנה? מי שהייתי קטנה. היא גם מאוד חמה, כל הזמן, לא יודעת איך היא תבשל, כל הזמן היא ככה. בגלל זה אני אתמוד, אתם תתרבדו. אני הכי אוכל. עוד אוהבת לבשל, אז כך שאולי אני אלמד ממך משהו. ברור, ואני ממך. יופי, בכיף. אבל חן, ברצינות, אנחנו מכירים את אימא המון המון שנים, אבל באחד על אחד, איזה אימא היא? כשהיא נכנסת הביתה, מגיע בן אדם אחר, יותר רגוע, יותר חם, יותר שלב. גם יש את קריירה, היא הופכת להיות אימא שמבשלת, שמכינה דברים, שדואגת. היא כאילו הארדקור כזה. כן, היא ממש דאגנית. כמה פעמים היא מתקשרת אלייך? אני לא אגיד לך, זה המון. אכלת שתית וכאלה? כמה לחם לך? איפה את? מה את עושה? אבל גם אני לפעמים אוהבת להציק לה. נראה לי שירשתי את זה ממנה. כן. איזה כיף. טוב, חן, מה שנעשה, את תשבי, אנחנו נפתח בקבוק יין. נשתה ונכין לנו למנה ראשונה. לחיים. איזה כיף לי להיות יחד עם הבת שלי בתוכנית. מה אני צריך יותר מזה? לחיים, לחיים. היית רוצה להיות זמר. מה, זמר? זמר. נראה לי אם אני אהיה זמר, זה לא... זה לא ילך? פחות. תראה, אני פותח לך, שימי לב איזה יין, במיוחד בשבילך. איזה יין? יהלום. יין אדום יבש. וואו, ידעת בדיוק מה לפתוח כנראה. ברור, בסדרת אבני החושן, יין עוצמתי. אבל אני אוהבת יינות טובים, אז תיזהן. הוא גם אלגנטי וגם עוצמתי, בדיוק כמוך. אוקיי. וואי, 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 מה קורה פה במדבר? נראה לי, חני, הוא רוצה כבר לשקר אותך. אני לא יודעת, אחרי כוס אחת בכלל, אני לא יודעת מה אתה עושה. מעולה. מזל שיש את המבוגר האחראי, חן פה. לחיים. לחיים, פנוני. לחיים, שיהיה לנו כיף. אני קורא לה פנוני. פנוני. לא, זה אני המצאתי את זה. אם תהיה את הפנוני. זה מה שקורה אגב לפני שהתחלנו לשתות. כן. בוא נראה מה יהיה עוד רבע שעה, 20 דקות בערך. בוא נראה. את יודעת מה אנחנו הולכים לבשל היום? לא. אז ככה, אנחנו הולכים לעשות תבשיל מאוד מהיר של דגים ועדשים, וגם תבשיל עיראקי של בשר עם עגבניות וחצילים. וואו. מה את אומרת? נשמע מדהים, מה אני אגיד לך? אתה יודע שעכשיו אני רוקחת, בעקבות ההצלחה של הרוטב עוף, אני רוקחת עכשיו רוטב לדעת. מיד להביא לי אותו הביתה. אני מביאה לך. דחוף. אני מבטיחה. אני רוצה להבין, איך את בונה מתכון לזה? פשוט הולכת לחבר שהוא שף. אוקיי. ואז אני מביאה לו את המתכון שלי, ואני אומרת לו, תהפוך לי את זה למשהו שהוא יהיה תעשייתי, בריא, שולח דוגמאות. תואמת. תגידי, עברה עכשיו לגור עם החבר. זה היה דרמה, זה היה דרמה. כן, היה לך קשה? וואו. הכי קשה לי זה לעבור ופתאום, אתה יודע, אין אף אחד בחדר? לא, פתאום אין אף אחד בחדר ואני רגילה. זה אנחנו רגילות להציק אחת לשנייה, ואז אנחנו לא מתקדם. לך יש ילדים קטנים? יש לי שניים, 5 ו2.5 ואני משוגע ל... לך יהיה עוד זמן להרגיש שהם יעזבו את הבית. נכון, נכון, נכון. תאמין לי שזה קשה לכל הורה. זה פשוט קשה לכל הורה. עכשיו, מה אתה עושה? רגע, תראה. יש לי כאן שמן זית, שאני לא מכין אותו בחום מאוד גבוה. כן. ויש לי כאן את כל הדברים הכי טובים שיש. כן. יש לי כאן כוסברה, ופטרוזיליה, וקרשה, ומצא, בעניין של חיתוכים וכאלה, בא לך? כן, למה לא? יאללה, אז אתה יכול לחתוך את הקרשה לטבעות, תחתכי את הקרשה... לטבעות דקות? לא מאות דקות.
אנחנו גם שכנים, אתה יודע, יש לך את המעדניה ליד הבית שלי. בוא'נה, מה זה? מה זה? זה התמונה שלי, מה זה, מה זה? אתם ראיתם את התמונה שומר מסך של פנינוש? זה הבגד יום שהצטלמתי לפני שנה בים. אני עכשיו רוצה להבין איך זה לא עושה ספורט. לא, אני עושה רק הליכות עם הכלבים ועם בעלי. הליכות זה לא ספורט, זה הליכה. לאיזה שעת קמה בבוקר? שבע. שבע. כן, אני בשבע. וארוחת בוקר מה? צד אני עושה את השק שלי עם הגוצ'י ברי פשטן וצ'יה שיש לי. אוקיי. יחד עם פירות בבלנדר. בצהריים אז אני בעסק, אז אני אוכלת או סלט, או משהו קל, או לפעמים... אבל נהיה מאחזי אוף כזה עם סלט, דברים בריאים יותר. כן, כן, נורא נורא, אני אוהבת נורא דברים בריאים יותר. כן, כן, נורא נורא, אני אוהבת נורא דברים בריאים. ומה הדברים המושחתים שאת אוהבת לאכול? זה משהו שהוא נורא עושה לך כיף כזה, שהוא נורא... אני אוהבת לנשנש בלילה, זה יותר פירות יבשים. זה לא כזה מושחת. איזה מושחת. זה איזה משהו, איזה גלידה. לא, גלי של גלידה. לא, פופקורן, צ'יפס, המבורגר. לא, לא, אני לא בן אדם שמצוקים. לא? לא ממש. אני לא, המבורגר, אני מתה על המבורגר, על מה אתה מדבר? עכשיו רגע, יש לי כאן שום. לא, זה אני לא אוהבת. אז אני אעשה שום. אני, יש לי ירקן, אני מקבלת את זה מוכן. מה זה מוכן? הוא מוכן, הוא מוהך לי, עושה לי, חותך לי, אני, יש לי סבלנות לחתוך, אין לי סבלנות לחתוך. יש לי רעיון בשבילך. מה? תקני את הרטבים שלך הביתה. אבל אין לי רוטב של שום. לא, אבל בסלמון בדרך יש... זה אני שונאת לחתוך. אמרתי לך, אני אוהבת לבשל, אבל אני אוהבת ש... שהכל מוכן מראש. כן, כמו שאמרתי לך, עוזר שף, עוזר שף. נכון, חן? אני תכנ שמנו מלח ופלפל, ועוד רגע נשים המון עשבי טיבול, ונשים לימון. ותכף אנחנו נוסיף לזה קצת עדשים מבושלות, וזה יהיה מאוד טעים. באמת? מעולה, אני מאמצת את התפריט. חן, תגידי לי, באיזה בית גדלת? בואי תספרי לי. זה היה מחולק כשני חלקים, כי מצד אחד זה היה הבית, ומצד שני גם היינו במשרד כל הזמן. היינו עם, היה לנו חדר משחקים. מה, אחרי בית ספר כאילו הולכים כן, למשרד? כן, כן, ממש. היא הייתה מאכילה אותנו בזמן פגישות. מה, פגישות עסקיות כזה שסוגרים עם חברות בפנים... ענק, ואת מאכילה את הילדים הקטנים. מה אתה עושה, מים? שלוק קטן של מים, כן. למה? תכף נכנס לדשים ועשבי טיבול. אז פלפל שחור גרוס טרי, אני אוקיי. שם... וגם תבלינים 100% טבעיים, ללא גלוטן, מאוד מאוד טובים. עכשיו, תראי, הנמכתי את האש ועדשים. אני לוקח את העדשים, כן. אני משרה אותם במים, ואחר כך אני מבשל אותם בהמון מים, משהו כמו 25 דקות. כמובן שיש לי כאן עדשים מבושלות מראש. אוקיי. חן, איך קראת מקודם לי? מה, שם חיבה כזה, מה זה היה? פנוני. פנוני! מהשורש פנונה, זה על השם. זה נותן משקל של פנונה, ברור. ואם תחשוב על זה בכלל, זה פנן, ואז היא בכלל עושה מלא פן. לא מאמין, זה הם. סחטן, אתה לא מאמין מה עשינו. עכשיו ככה, עדשים כאן מבושלות, עדשים איכותיות שמשדרגות כל מנה. יש בזה המון ערכים תזונתיים, דרך אגב. נכון. ועכשיו אני הולך להראות לך איך אני קוצץ כוסברה. כלומר שאת לא אוהבת. לא, אני סתובבת. אז אני אראה לך. נתחיל מהחלק הזה, כי יותר נוח לי לסדר אותו. והכי דק שאני אוכל והכי קרוב לקד, כי זה החלק הכי כבד, ואז זה נפתח לי כמו גיליוטינה. כן. מה? חן, אתם מבשלת? עכשיו הבית החדש עם הבן זוג. אני משתדלת. מה למשל? תני לי איזה משהו מהרפרטואר שלך, יש איזה משהו? אמרתי לך, אני מנסה לחכות אותה עם העוף. חיים, יש איזה אחלה, יש לי עם את הרטבים. לחיים. לחיים, לא עשינו לחיים כבר, איזה שלוש דקות. שלוש דקות עשינו לחיים. בסוף יש אותה יותר ממך. לחיים, ברור. טוב, דבר אחרון שאני רוצה לשים, נגיעה קטנה של חמאה. אין צורך לחמאה, לא צריך דברים לא בריאים. זה הכי בריא, רגע, תן לי איתו מלך. תגידי, חסר מלך, חסר משהו? זה עוד לא קרה בתוכנית בישול שרוצים לעשות משהו, אבל הרח אומר לא. זה טעים, תאמין לי, זה פרפקט. עכשיו הבנתי, איך היא שומרת על עצמה? יוכל לקחת את זה הביתה? ברור. אני אביא את זה לבעלי בערב. אנחנו עושים לך קופסא, גם התפטרת מארוחת ערב כבר. הבנתי, יפה. אל תמזבז את הכל, תשאיר את כל זה לקופסא. אני וחן אוכל ביחד, ואת כל זה אתה משאיר לי לקחת הביתה. חני. בבקשה. וואו, וואי, וואי, יותר מזה. זמנת לשבת על ידכן. אמרת שאת רעבה מקודם. אז בזמן שפנינוש וחנוש, פנון ופנונה, אוכלות את הדגים והעדשים, יש כאן את הדגים שאנחנו שומרים לרוני, בעלה של פנינה שחוזר מהעבודה. כן, יש לנו קופסה, נשים לו את זה. עוד רגע, חן, תגיע איתי, ואנחנו נכין תבשיל מקסים של בשר, עגבניות וחצילים, ביתי וטעים. מתאים לך? אחלה. ככה חוזרים. וואו. אין צ'י, אני לוקחת את זה לרוני.
הנה, לקחת לרוני. רוני זכה, אין דברים כאלו. אתה חסכת לי היום לבשל בערב. הנה, אני שם לך את כל הרוטב לרוני. את הכל, כן, מאמי לך. כל המתכונים שלנו מחכים לכם באתר. ואם אמא שלכם מכינה את האוכל הכי טוב שיש, שילחו לנו מתכון של אמא ותוכלו לזכות בפרס. כל אמא יודעת שהארוחה מתחילה באדום אדום או שלום שלום. מתנת. כל ארוחה מתחילה במוצרי המותג הפרטי של רמי לוי שיווק השקמה. מתנת מיקסל קייניקס בעיצוב חדשני. סדרת פיקאסו המקצועית של קייניקס. חוויה שלא הכרתם. מתנת תבליני מימון. הדבר האמיתי. 100% טהור. חן, עבר דירה. נכנס לעסק לפני שבוע. נכון. כמו שהתבגרת. מה זה התבגרתי? צריכה ללמוד לבשל. האמת שכן. נכון. ממש תפסת אותי בתקופת שינויים משמעותית בחיי. ביום שבו עברתי דירה, גם התחלתי לעבוד בחברה בכל הכוח. ואיזה תפקיד? כרגע אני עוד מתלמדת. נינה, מה, את מכינה את הקרקע בשביל לפרוש? לא כל כך מהר לפרוש, אבל אני מכינה את הקרקע שהילדים ימשיכו את העסק הנפלא שבניתי ב-30 שנה. אנחנו הדור הבא, אנחנו הדור הבא. שיוציאו אותי לפנסיה באיזשהו שלב. אמא בוסית קשוחה? אמא קשוחה בעבודה, היא לא קלה בכלל, היא אשת עסקים מה זה אומר שאתי כבר, מה שנקרא, יורדת עליך? יצא לי... לא, מה פתאום? דווקא היא ממש מקשיבה לי בעבודה. כי יש גם את הכיוון עכשיו, אני מניח, של הראש הצעיר שלך, שנכנס לחברה שקיימת הרבה שנים. את אומרת, וואלה, אולי זאת יכולה ללמד איזה משהו לחבר'ה הצעירים, לא? יש איזה... ברור. יכול שהיא תעשה ליין גם למאות צעירים וצעירות ודברים כאלה, ברור. אז בזמן שאת לומדת אצל אימא, את הביזנס... אני אלמד פה על האוכל. אז ככה, אז או שתלמדי לעשות תבשיל כזה, אם לא ילך לך קפצי לילה המעדני, אני אביא לך סיר. לא, סגור? טוב, בסדר. אז ככה, אני הולך לעשות אבל תפשיל... אבל לא נגלה שקניתי. לא, ברור שלא. Okay. אני הולך לעשות תפשיל עם טעמים של בית, תפשיל של בשר, עגבניות, חצילים. לדעתי זה מהאזורים שלך, של פעם, מה שאת גדלת על התפשילים הביתיים האלה, נכון? העיראקים. עכשיו תראי, כן. יש כאן המון בצל. המון. אני חולה על בצל ושום, אצלנו בבית הבצל ושום חוגג. כן, תמיד יש לך שנדבק לי לבגדים. לא יעזור, את עיראקי. נכון. אני חולה על בצל ושום, לא יעזור. אני, רגע, אני עיראקית גאה. עיראקית גאה. חשופה כל כך הרבה שנים, זה לא מעייף מתישהו? לא, אני חושבת שאתה צריך להיות גם חשוף בטעם, אתה מבין? כן. תגידי, ויש איזו תקופה שאת מתגעגעת אליה במיוחד? לתקופה שלא היה פלאפון. אצלי שבאים לארוחת ערב, אפרופו, אני לא מאשרת לאף אחד לחזיק טלפון. לא כל היום עם הטלפון, נורא והיום. כן. חצילים, תקחי אחד-אחד ופשוט תחצי לחצי. זה חצילים שחתכתי ושמתי עליהם קצת מלח, כמו שעושים בסביך. ברור. כן, מה קורה בארוחות שישי? איך זה הולך אצלכם? קודם כל... אם יש לי צמי יותר שאני אגיע באיזה שישי אחד, עם דגים ועדשים. למה מיותר? אפשר להוסיף, אפשר להוסיף, ברור, אנחנו מזמינים... אני גם גר קרוב. יש גם תמונה של הרבי מלובביץ' בסלון שלכם. נכון. איך אתה יודע? באמת הכל אתה יודע. לא, באמת שלא. תקריא בשר, אני משתמש בבשר כתף שמתאים לבישול ארוך וטוב. מה שכיף בבשר הזה, בשר טרי, איכותי. מגיע לך ככה חתוך? מגיע לי ככה חתוך, אני מבקש מהקצר. קצר, הנה, לה יש ערכן, לך יש קצר. נכון. אני שם את הבשר בסיר וממשיך לתגן אותו יחד עם הבצל החרוך. כמה זמן? משהו כמו 2-3 דקות, רק כדי שיקבל ככה סגירה וטעמים. אוקיי. ו... בסופו של תהליך, הסיר הזה יעמוד 3 שעות על האש. והוא יהיה טעים בטירוף. תראו את הבצל נכרח, ככה אני רוצה אותו. שם את זה בתנור? אני גם יכול לשים את זה בתנור ב-120-140 מעלות, זה נפלא. ועם הידיות האלה, ידיות נשלפות, אני יכול להכניס את התנור בלי בעיה. איזה יופי של תבשיט, אה? מה, אני מוסיף עגבניות, רסק, מוכן לבישול, בשבילך כזה גם בלי סוכר, אין עם זה בעיה. אוקיי. תני איזה ערבוב טוב פה. כן, בינתיים אני חותך את השום. יש לך תפקיד עם הרבה אחריות. אני שם שום. אוי, כמה שיותר שום, כמה אני אוהבת. הנה, תראי כמה. וואו. ואני הולך להביא לנו פטרוזיליה. פטרוזיליה קצוצה, טריה שהוכפאה, כל הערכים התזונתיים בפנים. אני שם אחד ועוד אחד. אחלה. אני מוסיף עוד קוביות עגבניות. ללא תוספת סוכר. אני מביא את זה לרתיחה, מניח לאהבה, שם את החצילים, נותן איזה 3 שעות, החצילים ימסו לתוך הבשר, ויהיה תבשיל קרמי טעים בטירוף, שהכי כיף לאכול אותו, עם אורז לבן, כמובן. וואו. ואורז אני עושה הכי קל שיש,
שמן, אני לא אוהב לשים שמן זית באורז. לא, זה לא פעיל. אני שם שמן רגיל. מה פתאום? קנולה או תירס. כן. אורז, אני שם כוס וחצי, ואני שם על כל כוס של אורז, כוס וחצי של מים. כן, אז אני עכשיו רוצה להראות לך... שלב שלב. שעה תבואי על המאה, ישר, במאה תגיד. אורז את יודעת להכין, שלא יהיו משחקים. לא, לא, יש לי מבחן קצת קשה, אמא שלי, חבר שלי, היא פרסייה. אז אורז זה קצת קשוח לי. צודקת. אתה מבין? זה מבחן קשה מדי. פרסייה זה עזבי, זה מכור מראש. קחי את החצילים. זהו, זה השלב? כן, זה השלב. ופשוט תכניס אותם אחד-אחד לתוך הבשר, ככה תסדרי את הכול. נפלא, יש לי כאן מים חמים. מים. איך אני אוהבת את הרעש הזה? וזה השלב שאני מנמיך לאהבה. אני שם לזה מלח. יש לי מתכון לאורז מדהים. יום שישי, אני, מה, יום שישי. מכסים, מנמיכים לאהבה, 18 דקות בדיוק על השעון, ואז מורידים מהאש, נותנים לזה עוד 10 דקות, ובעזרת מזלג, תכף תראה, אנחנו נגרוף אותו, והוא יצא אחד-אחד. ואז תבוא לפרסייה ותגידי לה, הנה האורז שלי. נשים טיימר, 18 דקות. יש לך בוטן רגע. ברור שיש לי טיימר. תחינה, ואנחנו אוכלים. תחינה, אני קונה מוכן מהירקן. עוד פעם מהירקן? מה יהיה עם הירקן הזה? כן, הולכת לעשות תחינה. אני עושה תחינה. שימי תחינה פה, אני משתמש. אני משתמש בתחינה איכותית, ללא מלח, מים קרים מאוד ומאוד חשוב לשים. ושום הייתי שמה וכוסברה, פוס רוזיליה או כוסברה, לא יודעת. אז תראי מה אני שם בתחינה שלי. אני שם לימון סחוג, שזה לימון וסחוג ביחד. אני שם טיפה, וזה מטבל את זה וזה טעים בטירוף. מה אתה אומר? לימון סחוג. וואי, אתה חייבת לראות איזה צבע יש לזה. מה זה הדבר הזה? מה, משתמשים בזה לבישול? כן, לבישול, או גם למרוח הלחם, זה נורא טעים. כן, מה אתה אומר? אני שם את התחינה, אני שם מעט מלח. עכשיו יהיה לי קל להכין טחינה, נראה לי. זהו, אין לה ירקן יותר, זהו, נגמר. אין טחינה, אתה לא... למוס חוג, הקלת עליי, למה אני שמה שום גר. כן, תראי. אני אוהב את הטחינה שלי עם הבלנדר מוט, כי זה פשוט קצת מקציף אותה, והרבה, הרבה יותר נוח לעשות עם זה. וואו, חני, זה רעיון נהדר. זה רעיון נהדר. יש, אוכלים, יש. אני יכולה לבוא לראות? בטח. אורז, אחד אחד. כמה נאכל היום? והנה התבשיל של... זה עוד קופסה לרוני. כן? כן, נו, מה? איזה יופי! מה קרה לך? איזה יופי. עוד קופסה אתה נותן לי? כן, הנה, את תמזגי לנו פה, על האורז. על האורז, עם הרבה אורז. עם רוטב, עם חצילים, עם מה שבא לנו. וואו. עכשיו אפשר לטעום? רגע, בואי נשאף, רגע. ועל זה אתה שם טחינה או שאתה? לא, מי שרוצה, מי שבא לו. מה, זה מתאים בכלל על זה טחינה? זה מעולה על זה טחינה, תכף תראי. בטח, אני ממש אשמח לטחינה. הבשר רך, טעים. וואו. וואלה, טעים לי. נכון טעים? וואו. מה זה טעים חמוד שלי? יואו, תראה את המצב. רגע, הכנת לי לרוני גם? יש לך לראות, תראי מה הכנת. צריך עוד קופסה. תראי כל ההפקה על הרגליים, תראי כולם עובדים. נינה, את יודעת מה הכי קל? נראה לי, אני ארוץ את עצמי בקופסה, אני אבוא אליך הביתה, נבשל לרוני ארוחת ערב. יאללה, כמה היא דואגת לרוני. עוד רגע, בנות יקרות, הטעימה העיוורת, הסלמון של פנינה, וכמובן השאלון ששאלנו אתכן, ונראה אם תדעי את התשובות. עוד רגע, אנחנו חוזרים. וואו, טעים לאללה. וואו. כל המתכונים שלנו מחכים לכם באתר. ואם הילדים שלך חושבים שאת מבשלת הכי טוב, שילחנו לנו את המנה המנצחת שלך ותוכלו לזכות בפרס. מתנת מוצרי טל וטרי, ללא תוספת סוכר, ללא סליבי מאכל וחומרים משמרים. מתנת, במסעדה יש סושף, בבית יש דורות, דורות, פשוט לבשל. מתנת, גרניטו, סדרת צירי בישול בציפוי אבן שיש מבית קסנון. הטחינה של אחווה, טבעית ללא תוספת מלח, אחווה. אתה יודע שבעוד יום יש לי יום הולדת? די, מזל טוב! איך זה להיות ב-38, פנינה? הכי טוב בעולם! מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים לעשות את הרוטב שלי. שלה? שאני רקחתי אותו, זה הרוטב לדג, ואני עושה אותו על סלומון. אז מה שאני עושה זה הפעם אני, כן? את רוצה אני אשיר בינתיים? כן, אתה יכול. אני חותכת את הזה. תמיד אישה. תמיד אישה. רק
ואיך אני עושה את זה? אתה רוצה לראות? כן, כן. הרוטב שלי הוא רוטב שמוכן, זה בדיוק דקה אחת של עבודה. יש פה סינן וג'ינג'ר וחרדל ולימון. והכי בריאים, כמובן, כי דג זה דבר נורא נורא בריא, אתה יודע את זה. אני מעדיפה בתנור. תנור, נפלא, יש לנו תנור, בטח. אני שמה בתנור, וזה יוצא פשוט נפלא. את באה הביתה, מערבבת את זה טוב טוב עם הרוטב בצורה כזאת. רק מניחה, עם הרוטב שלי, מניחה את זה בתנור, מערבבת את זה טוב, שהדג יספוג את כל הרוטב. וזה הכל. כמה זמן? 20 דקות. 20 דקות. 20 דקות על אשל 220 לתנור, ונגמר, ויוצא מדהים. תראה, האמת, האמת שרציתי לשאול איך את משלבת עבודה ואימהות, אבל הבנתי. זה דקה. לא, את פשוט סוג של טורנדו. בדיוק ככה. טורנדו. אני באה מהעבודה, אוקיי, לפני שאני מתקלחת, לפני שום דבר, שמה לי טיק טיק טיק, לתנור נגמר הסיפור, זה הכל. עושה לי את זה עם סלט בדרך כלל. אוקיי. אם בא לי עם אפונה, אז זה אתה צריך לשים שמן זית, לדעתי. 400 כמה שמן. נכון, שמן זית? איך עומדים בקצב הזה? רגע, אנחנו עוצרים אותה על מי. לא יודע. כן, אני פה, סליחה. בסדר. וזה מצרפים את זה ליד. אוקיי. בצורה כזאת. את שם עכשיו גם את הרוטף שלך בפנים גם? רגע, שנייה, שנייה, שנייה. כן. וטיפ טיפה אני מוסיפה את הרוטב שלי, טיפ טיפה, זה נותן נורא טעם גם כן, זה נורא טוב. אוקיי. טיפ טיפה, כי זה ליד הדג. פלפל. מלח. אני משוגע עלייך. על מה צריך פלפל? את כולך פלפל, את שם עוד פלפל באפונה. בשימה פלפל. אין יותר פלפל ממך. אין. איך שאני מגיעה עוד עם בגדי עבודה, זה בדיוק לוקח לי שנייה אחת להכין ארוחת ערב בריאה. אוקיי. עם שני כוסות יין עם בעלך, בתוך דקה, ואת הכי מבסוטת לעולם. גמרתי לאכול. רמזה לך על היין כבר על הדרך. גמרתי לאכול. גמרתי לאכול. מה קורה עם רוני? איך הוא מגיב לכל הטורנדו הזה? כן. שקט. את זה אני לא יודעת לעשות. איך אתה עושה את הדבר הזה? בוא נראה. וואלה, איסטו. הטעות הראשונה היא שאת מנסה להרים את המחוות. לא להרים. המחוות צריכה בתנועה קווית. מפה לשם, ישר. ואז? ואז מה שקורה זה מתנגש פה וזה קופץ. תודה ככה, תנועה קווית. אלוהים ישמור, זה מפחיד. מה? מה תווית? הבנתי. אחורה קדימה, אחורה קדימה. טוב, זה נראה שאני צריך תוכנית חדשה בשביל רק ללמוד איך לעשות. אחורה קדימה, אחורה. אין סיכוי, בוא. אז ככה, את מוכנה לשאלון שלנו? כן. אנחנו שאלנו את חן כמה שאלות, בוא נראה אם את תדעי את התשובות. מה חן הכי אוהבת לאכול? הכל. מה הדבר ספציפי מיוחד שהיא אוהבת? עגבניות. כל היום היא חותכת לי עגבניות, צלחת ענקית של עגבניות ו... כן, זה כשאני בדיאטה, אתה מבין? בדיאטה. כשהיא לא בדיאטה, מה? מה את אומרת לי תמיד? חן, תפסיקי, חן, תפסיקי. מה? פחממות. פחממות. ומה מנת הדגל של חן? מה אמרת קודם שהיא הכי אוהבת לאכול? עגבניות. עגבניות, יפה מאוד, ירקות, צלט, כל הכבוד. ומה חן לעולם לא תיגע באוכל? אוכל לא קשה. יפה מאוד, כל הכבוד. את בממוצע הגבוה. מה הכבוד? אני בעצמי לא יודעת מה לענות עליך. בסדר, האפונה שלך עם השווית והרוטב המקסים שלך מוכן? זה אני רוצה לקחת היום הביתה. זה היא לוקחת לשלומי החבר שלה. שלומי החבר. כל המתכונים שלנו מחכים לכם באתר. ואם אמא שלכם מכינה את האוכל הכי טוב שיש, שילחו לנו מתכון של אמא ותוכלו לזכות בפרס. מתנת טקה, המציעה מגוון מוצרי חשמל לבית, ובהם תנור הידרוקלין המנקה את עצמו. מתנת, ארוחה של שף, מטבח של שף. דה קוצ'ינה, מטבחים בעיצוב לבית. אצלי במטבח, הכל צריך להיות 100%. גם הסלמון, דגי תנובה, 100% דג. מתנת, לימוז חוג זהבי. החיים טעימים יותר. הנה, המנה שלך מוכנה. זהירות, זה חם, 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 חם. עכשיו, חשוב לי שאתה תטעם, כי אתה צריך לתת את הציון לרוטב דג שלי. נכון. כי אני עד עכשיו טעמתי את שלך, נכון. עכשיו אתה תטעם את שלי. רגע, דקה. ועכשיו... שם אני תורי. מבקשת, כן, שאתה הנה, תטעם. הנה, אני בא לפה, אני בא לפה. ואתה תגיד לי מה אתה אומר, זה מאוד חשוב לי לשמוע. תכין את זה בשנייה אחת. האמת? נכון? זה אחלה רוטב, נורא כיף, והאמת היא גם מאוד מאוד פשוט. אכן, מה שהולך זה ככה. אמא עשתה מנה, אנחנו עשינו מנה, תלך לטום, מנהל מקוסות, ותצליחי להגיד מה זה המנה שאנחנו עשינו,
מה זה המנה שהיא מסתה? וואו. אבל זה קשה, כי זה מרוטב שלי, אבל בואי נראה אם הוא מזהה את הטאץ'. כן, מה זה, עם אותו רוטב. בואי נראה, זה יהיה את הטאץ'. כל הקטע במנה זה הרוטב. חן, מוכנה לבוא אלינו? בואי אלינו מיד. עכשיו תשימי לב. יש את הרוטב של אמא, ואמא נתן לנו את המתכון של הרוטב, ועשינו אותו הכי דומה שאנחנו יכולים. כן, קופי, זה לא... יש לי אפשר, אמא. ברור שלא. פנינה יש מה? כמה פנינה יש? אין יותר מאחת, אין. אז בואי רק... אופה, תראי איזה יופי של זה, ברור. תסתכלי, שימי לי את זה. פנינה בלחץ. הנה, אני עושה לך ביס. אני גם בלחץ, זה מלחיץ לי עוד ככה. אני עושה לך ביס. תיתה מביס מזה וביס מזה ותרחיץ. אוקיי, אוקיי. זה הראשון לפתוח פה גדול? הראשונה. שלי מרחל הגבוד! כל הגבוד! יש מבחני טעימה, ויש את המבחן טעימה של פנינה, כי פנינה, את היית בלחץ. בטח הייתי בלחץ. תודי שהיית בלחץ. הייתי קצת בלחץ. אבל חן, שוב פעם לא הרזבה אותה. פעם לא מרזבה אותי. חן, אני יודע שאת רואה את טעימה... כל יום ועובד איתה ביחד ומדברות הרבה, אבל זה הזמן להגיד לה כמה מילים טובות ככה מול המצלמות. לכי על זה. קודם כל, אני רוצה להגיד שאני לא צריכה מצלמות כדי להגיד לה כמה מילים טובות. אוקיי. שתיים, אני אומרת לה שאני אוהבת אותה אולי 500 פעם ביום. איזה כיף. ברור. ואני כל כך אוהבת לך לחבק אותה כל הזמן ולעשות לה כזה דבר, כזה, כי היא כזאת חמוצה ומתוקה ובלונדית. האמת, תקשיבו, היה לי הכי כיף בעולם. גם לנו. בואו נתחבק. בואו נתחבק לימוד מתולד. חבוק כזה. פנינה, אני רוצה לבוא לגור אצלך בבית. יש חדר פנוי, נו די. יש חדר פנוי. אני באה אליך למעדניה. יאללה. אתה שכן שלי, ואתה בא אליי לארוחת ערב, והיה לי העונג להכיר אותך. פשוט נהנית. אבל בשישי הזה אני גם אהיה, מה? ברור, זה שכן. חשוב, ילדה מהממת באמת. ופנינה, אין כבר מה, אין מילים להגיד כמה שאת מקסימה ומושלמת. ומשתבחת עם השנים כמו יין וכמו הרטבים שלה. באמת, תודה רבה שהיית איתנו. חברים, עוד תוכנית במטבח עם אמא הסתיימה. נתראה כאן בשבוע הבא, אם בא לכם לעקוב אחריה באינסטגרם. אבי ביטון עם דאבל טי במחובר. ביי ביי, בואו נשתה יין, בנות. לחיים, לחיים, לחיים. תראי לה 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 לה. לי נפל הזמן.